מה קורה? אני לא מאמינה שהצלחנו לעשות את זה, ואנחנו הולכים לטעום ממתקים יפנים ביחד. יואו! אתם אוהבות ממתקים? כן! וואלה. מוכלכת! יש כזה ממתק ש... תראו כמה ממתקים! יש כזה ממתק שמסובבים את זה מלמעלה, ואז מלמטה יוצא גומי. אמא הייתה ביפן והביאה לנו את כל הממתקים מיפן. אני רוצה רק פינק. פינק? כן. אז את יודעת מה? אולי נתחיל עם פינק? יאיי! אז אני הבאתי קיטקאט. מה זה קיטקאט? זה קיטקאט, זה... it's like a chocolate. בטעם סאקורה and roasted soybean. מה סאקורה? מה זה סאקורה? סאקורה. Are you for real? Yeah. החיים! ובואו נראה אם זה טעים. דווקא שרים. יש איזה טעם של קפה, לא? מה זה? של וניל כזה. הוא מזכיר לי משהו ואני לא יודעת מה. כן, משהו ישראלי כאילו. כזה ופלים כאלה. ופל! מה ופל? ופל! לא. יא! קיטקאט זה ופל עם שוקולד עליו, כן. לא, אבל... מה ופל, מה? ופל שאוכלים בצבא, זה הטעם. ופל וניל של אליט. כן? בפלות? לא, אבל זה עם סאקורה. But it tastes like Israeli צבא. Israeli shoulder. יש לנו עוד אחד לטעום. וואי, וואי, וואי. שזה, אני חושבת, בטעם מאצ'ה. רגע, מה זה מאצ'ה? יש לי גם את זה וגם את זה. כמה קנית האלה? מה אתה אומר? אבל יש על זה עלה, ואנחנו לא ממש מצליחים להבין מה הטעם. זה מאצ'ה. יש על זה, אה, זה טעם של תה ירוק. של מאצ'ה. אוקיי, לחיים. צ'ירס. זה מר. זה לא טעים. זה לא טעים, נכון אריה? זה מר, לא, יש לא טעים. לא, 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 לא לראות את זה. לא, למה? לבלוע, לבלוע. אז לא רוצה? לבלוע. תמלי. לבלוע. תמלי. לא, לא, לא. תמלי. לא, לא. אני תכף אחזור. ליה קצת אוהבת את זה, היא לא רוצה להודות בזה, אבל היא קצת אוהבת את זה. אני גם אוהב, כי זה... זה מעניין. זה מאצ'ה, אני אוהב מאצ'ה. אני לא אוהב מאצ'ה. היא לא אוהבת מאצ'ך. אז יש לנו אחד אחרון לטעום, שגם את זה אנחנו לא ממש יודעים אז מה זה. עשו מקום קצת לאבא. מה אתה אומר? זה דשא? זה בטעם דשא? יש פה כאילו שדות. זה קצת מאצ'ה. איך, טעם דשא. שרי רגע. אפילו אין פה מאות אחת באנגלית. כלום. חיים. איך תשאיר את זה לחיים? נכון? ליה ישר אומרת, בלי לי טוב. נכון, דווקא... זה לא כזה טעם. זה עדין. כן. זה כמו תה ירוק עדין. והוא כאילו טעם של מאצ'ה חזק. מאצ'ה. טוב, אריה, עדיין אוכלת, אולי אני אקח שלוק של מים. אולי שלא תאכלת הכל? אל תאכלי הכל. יש עוד. יש עוד מלא, אריה. מה את אומרת? אבל אני אחדיד הכל. זה פוקיסטיקס בשיתוף פעולה עם פושון פריז. מה זה פוקיסטיקס? פוקיסטיקס! רגע, זה משהו שכאילו, מה זה פוקי? זה אומר משהו? זה כאילו בכל מקום הפוקיסטיקס האלה בכל מיני טעמים. אני אוהבת. את אוהבת? זה בטעם קסיס. אני אוהבת את זה. כל הטעם של מפתיע. אין משהו מלוח? רק כל מתוק? זה ממתקים. אה, זה לא סנאקס? זה טריטס. זה טריטס? ממתקים זה לא משהו חריג. יש גומי, יש גומי. הני, כתוב על זה הני. איך קוראים לזה? הני, וואטה וואטה. וואי, איזה חמוד. זה כף רגל. כף רגל של דובי, זה כזה חמוד. של יחידת החילוץ? רגע. מה? לחיים, שכחתם, לחיים. לחיים, שכחתם. אוי, יש איזה ריח של דבש. של לימון. של לימון בדבש. לחיים. חיים. חיים. אני לא כל כך אוכל לי. זה מתפוצץ בפנים. האצבעות של הרגליים רכות. זה דבש. זה כאילו מילאו את זה עם דבש. זה מתפוצץ בפה. את לא אוהבת? הנה, תראה. אתה רואה? It's filled. אני גם לא אהבתי את זה. אני לא אהבת את זה? אהבת את זה? היא אומרת, אהבתי את זה. ירוק. הם מאוד אוהבים ירוק, הכל שם ירוק. הכל במאצ'ה. זה גם מאצ'ה או שזה משהו אחר? למה אתה אומר מאצ'ה? אז איך אומרים? מאצ'ה. מאצ'ה? מאצ'ה. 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 מאצ'ה.
מרגישה את התה. כן. אני אוהבת את זה. טעם של תה, זה טעם של תה. טעם של תה. מרירות של תה, אבל את המתיקות שלה... של המאצ'ה. אז מה? מאצ'ה. מאצ'ה או מאצ'ה? מאצ'ה. של המאצ'ה. יש לי עוד משהו אחד אחרון, שבטוח, בטוח, בטוח יהיה טעים. כי זה שוקולד. עשיתי גרפס, אבא. תאכלתי משהו. עשיתי גרפס? נראה לי זה שוקולד. כי כתוב על זה, נכון זה כאילו הכי שוקולד? כתוב על זה crunch chocolate, high class, no chocolate. אז הם מגיעים ככה, זה נראה כמו גרנולה מצופה בשוקולד ואולי שוקולד לבן. שוקולד לבן נראה לי, כן. איזה בא לך? היי! היי! זה כמו תמרים כאלה או משהו. זה כמו חטיף אנרגיה כזה, לא? לא? רגע. רואים את זה, מאמי? רואים את זה? את זה אפשר לבלוע, אבל אריה לא בא לה לבלוע ממה שאנחנו הבנו. אריה פחות אהבה. את ממש אהבת הכל. כן. כל עוד יש בזה סוכר, את אהבת. אני? כן. נכון, טעים? אני אוהבת, אני אוהבת. היא אוהבת. אתה טובה. היא אוהבת כי זה שוקולד. יש עוד משהו? יש לי רק את הארכת ממתק, אבל אנחנו נעשה את זה עם מיה. לא, זה משהו, זה מסובך. כן, זה צריך להכין את זה, את רואה? אנחנו מכינים את זה עם מיה, טוב? אז מה הכי אהבתם? זה הפוקר. זה היה הכי הכי טעים? מה הכי אהבת, אריה? את זה. את זה? את השוקולד. עידן, מה לך היה הכי טעים? אני אוהב את המאצ'ה. אז כל דבר שהיה בו מאצ'ה, אהבתי אותו. מאצ'ה. מאצ'ה. מאצ'ה! מאצ'ה! יפה מאוד, אבא! ככה עושים. יפה מאוד, יפה מאוד. תודה. אני לא יודע אם אני אוהב את זה. אבל אני אוהב לאכול את זה. כי זה מר. כי זה שונה. וזה עם טעם של מאצ'ה. מאצ'ה! מאצ'ה! טוב, אז איך היה לכם? כיף. כן, היה טוב? טוב. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת. ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. טוב, אני אפגוש אתכם בסרטון הבא. זה לא נראה לי יקרה. אני אתכם בסרטון הבא. סאבסקרייב? אני כבר לא אומרת להם לעשות סאבסקרייב. זהו? אני כבר לא אומרת, מי שרוצה שיעשה סאבסקרייב, מי שלא שלא יעשה. אני כבר לא אומרת, אבל לייק שיעשה. ביי ביי. ביי ביי, ביי ביי, ביי ביי, ביי. ביי.